מה אתה אומר למיכלי? מזל טוב. למה? היה לו בריא. שתהיה בריא, אבל מה יש לה היום? יום הולדת. בת כמה מיכל? בת 3. בת 3. היא גדולה או קטנה? גדולה. גדולה. ומה נותנים למי שיש יום הולדת? נשיקה. תעשה נשיקה. בוסה גדולה. ותעשה כאילו, תעשה לה חיבוק גדול גדול. איפה היא? כאילו, היא בכאילו לפניך. את אוהב אותה מאוד? כמה מאוד? תעשה עם הידיים כמה הרבה. תראה מה קרה לי, מה אני קרה? לא יכול. אתה לא יכול, נרטבת? כן. טוב, תגיד למיכל, מזל טוב, תיתן לה נשיקה. ביי. ביי ביי מיכלי, מזל טוב, תגיד לה. ביי ביי, מיכלי. תראה לנו כמה אתה אוהב אותה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. וואו!